את פי אימי שאלתי כך, אנה גלינה סוד מזלי, עוני ההלך נזר המלך, מה מזלי גלי, כסרה סרה יהי כאשר יהי, לא לנו הסוד ביתי, כסרה סרה כך יהי פי אהובי שאלתי כך, אנה גלנה סוד לבבך, גילו הצוות כבורו של חבט, אנה גלה סודך, כסרה סרה יהי כאשר יהי, לא לנו הסוד ביתי, כסרה סרה סרה. אנחנו 13 דקות לפני השעה 9, עכשיו עם פינת החלון האחורי, חוקר המוזיקה דודי פטימר, שלום דודי. ערב טוב, אפרה. מה שמענו? את השיר אני מכירה. כן, זה שיר של דוריס דיי, אחד הלהיטים הגדולים בשנות ה-50. מה ששמענו זה דווקא גרסה עברית של ג'ינה ג'וי. ג'ינה ג'וי? ג'ינה ג'וי, כן, זה שם הבמה של ג'ינה גרספלד. אוקיי. היא נחשבה ל... אחת מזמרות הפופ הראשונות בישראל בשלהי שנות ה-50, ולמעשה מי שתרגמה את השיר ששמענו זאת נעמי שמר, זכרונה לברכה, שדווקא השתמשה בשם העת אליפז, זה היה שם שהיא נהגה לקרוא לעצמה, ונעמי שמר. ואני אספר לך קצת על ג'ינה. כן. כן, ראיינתי אותה. אגב, היא כיום בת 86 והיא מתגוררת בכפר יונה. עדיין עוסקת, עדיין מתעסקת במוזיקה משהו? לא, היא פרשה כבר בסוף שנות ה-50. אוקיי. היא למעשה, יש לה סיפור מעניין, היא נולדה באינדונזיה דווקא. משפחה מוזיקלית, גדלה בשנחאי, ובגיל 7 כבר שרה בתחנות רדיו בסין. וואו. כן, בסוף שנות ה-40 היא עלתה לארץ, ובאחת ההופעות שהיא הופיעה, ראה אותה איך תייך המנצח של תזמורת חיל אוויר, צרף אותה לתזמורת, ופה התחילה הקריירה שלה. בשנות ה-50 היא הייתה פופולרית מאוד, הקליטה הרבה שירים, תחנות רדיו, גלי צהל, תיבת נוח, כל ישראל וכו'. והיה לה את עוד להיט שנשמע בסוף, אל תבלבל לי יותר את המוח, יחד עם שמשון ברנוע, זה היה דואט מוצלח באותה תקופה. ובסוף שנות ה-50 החליטה לפרוש, היא לא אהבה את האורח חיים של זמרת, היא רצתה להשקיע יותר במשפחה, ילדים, את יודעת. ועבדה בג'רוזלם פוסט, עשתה עסבה לעיתונאית דווקא. מה אתה אומר? כן, הייתה עיתונאית הרבה שנים בג'רוזלם פוסט, עד שהיא פשוט יצאה לפנסיה, אבל היא כבר, בוא נגיד שהיא לא שרה מסוף שנות ה-50. וחבל שכך. כן, הייתה כל חמוד. נשמע ממש ממש מתוק, ומשהו שאולי ככה היה חסר פעם אצלנו. כן, נאיביות, מה שנקרא. בשנות ה-70-80. יופי, ג'ינה ג'וי, אז אנחנו נשמע את השיר השני, איך קוראים לו שוב? אל תבלבל יותר את המוח, כתב אותו יוסף כנען והלחין בובי צחאי. אל תבלבל יותר את המוח. דודי פטימר, תודה רבה, שבת שלום.
שמשון נוי, אל תבלבל לי יותר את המוח. אנחנו 8 דקות לפני השעה.